ערב טוב מירי, הידעת שצריכה יומית של הירק הקטן בעולם עשויה להפחית את הסיכון למחלות? כנראה שלא, כי עד היום לא ניתן היה לגדל אותו בישראל בתנאים שמאפשרים אספקה שוטפת לרשתות השיווק. מדובר על עדשית המים, ירק זעיר בגודלו אבל עצום בתרומתו, צריכה של 50 גרם מעדשית המים, שוות ערך ל-200 גרם עלי קייל שנחשבים לסופרפוד או לברוקולי. אז מה קרה עכשיו ששווה לדבר על עדשית המים? מדענית וסטארט-אפ ישראלים הצליחו לפצח את תהליך הגידול של הירק בתנאי מעבדה, להם קוראים חווה חקלאית עירונית. הראשונה נמצאת בדרום תל אביב, והערב אנחנו מכירים לכם את הקוויאר הירוק שמקפיץ כל מנה, תכף תראו איך הוא נראה, וגם מפחית את הסיכון למחלות. עדשית המים, הנה. כל דבר אומרים שזה סופרפוד. זה סופרפוד, אין סופרפוד. אולי אם ישנם אחד או שני מזונות שאפשר לקרוא להם סופרפוד, זה אחד מהם. תכירו עדשית המים, הירק הקטן בעולם שזכה לחוזה טלנט בהייטק המקומי. אחרי 8 שנות מחקר, פיתוח ורישום פטנטים, הצליחה חוקרת ישראלית במקום שחברות רבות כשלו בו בעבר. גידול ירק העל בחווה שממוקמת בתוך העיר. הייתי לא מעט שנים במחלקות אונקולוגיה במטרה לפתח טיפולים, לעזור לחולים. והגיע רגע מכונן שבו נחשפתי למחקרים מדהימים שגוללו את הקשר בין פיטונוטריאנס, מערכות ההגנה כמו מערכת החיסון ומחלות. הסתבר שאם אנחנו אוכלים את הכמות הנכונה, באיכות הנכונה מדי יום, אנחנו יכולים להקטין את הסיכון של מוות מוקדם כתוצאה מסרטן, אבל לא רק, גם מחלות לב, לשבץ, לסכרת, ואפילו אלצהיימר, עד 50%. ומכאן הדרך לבחירה דווקא בעדשית המים הייתה ההגיונית ביותר. הירק הפצפון הזה מתעלה בערכיו על טרד וקייל ביחד, וגודלו מאפשר לנו להגיע בקלות לצריכה הנדרשת למניעת מחלות. כל מגש שאתם רואים פה זאת יחידה עצמאית מבודדת שעברה אופטימיזציה לגידול בתנאים טבעיים לחלוטין, אבל איך בכל זאת אנחנו מנהלים את כל התהליך הרי? צריך לזרוע, לקצור, לדשן, למדוד, ואת כל זה אנחנו עושים בצורה אוטומטית. מה זה אומר? יש לנו את יחידת הרובוט שלנו, שהיא למעשה המוח. זה האגרונום האוטומטי שמגיע אל השדה, מגיע אל מערכי הגידול, והוא למעשה מתחבר על ידי פיתוח שלנו יחידה סטרילית ליחידה סטרילית בתנאים לא סטרילים. אנחנו הרי עומדים פה ללא אפילו חלוקים, ולמעשה מנהל את הכל. כמה ירקות ירוקים יכול אדם לשרוך? מעט. יש לנו כאן כמות קטנה יחסית של צמח ירוק, צמח אמיתי, קטנטן, שאוכלים 40, 50 גרם, 60 גרם, 80 גרם ממנו ביום, שכמעט לא רואים את זה, זה נראה כמו קוויאר ירוק. אפשר לשלב אותו עם כל דבר, ולהשיג את האפקט הבריאותי של 200-300 גרם ירקות ירוקים, עם כל הגודיז הבריאותיים שישנם בתוכו. לא פחות חשוב, זה המפגש שלהם עם הצרכן. אנחנו מנגישים את הירק הטרי, הטבעי ביותר, הנקי ביותר, בקלות שימוש, פשוט עם כפית, ללא צורך לחתוך, לשטוף, לגלען, להוציא חלקים לא אכילים, כל כך קל. הביס הראשון שאנחנו תמיד ממליצים זה יוגורט. פשוט כפית שאני מוסיף ליוגורט, והירק שלנו, הטעם שלו מאוד עדין, הוא משאיר אווירה פרשית בפה, ובזכות זה הוא משתלב גם עם מתוק. משתלב? משתלב לגמרי. נעבור רגע לחומוס, מנה שהרבה מאיתנו אוכלים כל היום. אני אעשה לך ביס, אעשה לך ניגוב. עובד עם חומוס מעולה. עובד, יופי. אפשר להביא מוצר כמה שהוא יותר מדליק וטכנולוגי וחדשני. בסוף, אם אנחנו לא יודעים לשלב אותו בתזונה היומיומית שלנו ולהפוך אותו להרגל, זה לא שווה כלום. זה נשאר בפריזר, זה נשאר על המדף, זה מרכיב במקרר, לא מעניין.
או אני רואה שהייתה פה מחשבה לכיוון גירוי ילדים. לא יכולה לקחת לילדים את מה שהם אוהבים לאכול. עכשיו בוא נראה איך אנחנו משתלבים, לא מפריעים, לא במקום. לוקחת את הילד שלך לאכול כביכול ג'אנק פוד. פתאום ליד הקטשופ, מיונז והצ'יפ מופיע ירוק כזה, ארוחת פאסט פוד, ארוחת פאסט פוד. אבל אני מרגישה שהילד שלי צרך גם את המנה הירוקה. מה הילד צריך לעשות כדי לצרוך 50 גרם של תרד טרי? כוס ענקית של תרד, ואיך אוכלים. וככה זה כיף. הידיעה שכאילו אנחנו מגדלים דורות של ילדים, דור של ילדים שמעדיפים לאכול דברים פחות בריאים, אתה בשנייה אחת יכול לספק להם דרך הדבר הקסום הירוק הזה, היפה הזה, את כל הדברים החשובים לבריאות שלהם. אז כאילו, וואו, אמרתי וואו, כאילו, זה. קבוצת המסעדות של השפית רותי ברודו היא הסנונית הראשונה שמוסיפה את הוואנה גרין, בשמו ההייטקי, לתפריט ולמדפים. ברגע שאתה מכניס את הירק פלא הזה לתוך המנה, הוא הופך להיות מנה הרבה יותר בריאה ועם ערכים תזונתיים, שזה תמיד חשוב לכולנו וחשוב לנו בתור מסעדנים. בחזון המלא יקומו חוות גידול נוספות ונוכל למצוא את עדשית המים בכל חנויות המזון במחיר נגיש. זה דורש מערך גדול יותר מהשלב שהסטארט-אפ הזה נמצא בו, וגם את הסקרנות והמוכנות שלנו להכניס ירק חדש לחיים. איך אמריקאי אומר? You are what you eat. אז הוא גם יפה, הוא גם ירוק, והוא גם, כאילו, בעיניי יש בו הכל, והוא גם כל כך מזין ובריא. What do you need more than that? עדשית המים, מעניין. יותר מ500,000 ישראלים